אוקיי, שלום, שמי איציק, מנכ"ל חברת טיולים ואתגרים. אני פותח את הסרטון הזה, הסרטון הראשון למעשה שמביא זה לכם, מהסיבה מאוד פשוטה. מטיילים רבים מטיילים איתי, ולאחרונה אני מגלה שהרבה מאוד אנשים חולים. זה גריפה, שפעת, כאבי ראש ועוד וכדומה. אז היום אני רוצה להביא לכם קצת מהניסיון שצברתי מהטריקים הארוכים שעשיתי בעולם. והטריק הראשון שעשיתי זה היה בתאילנד, ולאחר מכן בוויטנאם, לאוס, קמבודיה, הודו. כל הטריקים האלה למדתי על אנשים חזקים, גם בגילאים מאוד מבוגרים, שפשוט לא חולים. ושמתי לב לעובדה שהיה להם תמיד על השולחן וכמעט בכל ארוחה מה שנקרא פרי או ירק, אני לא יודע, אבל מה שנקרא ג'ינג'ר. ג'ינג'ר, השורש הזה שמחולל פלאים בגוף. פשוט דבר מדהים מן הטבע. הוא כמעט מחסל את כל המחלות. זאת אומרת, אני בעצמי, שנים אחרי שלמדתי לצרוך אותו, אני לא חולה. אמנם עברתי הרבה קילומטרה של בתי חולים, זה נכון, אבל בגלל פציעות, אבל מחלות לא. קחו למשל את הקורונה האחרונה שהייתה, כן? הסתובבתי עם אנשים וליד אנשים, חולי קורונה, מאומתים, אבל בזכות הג'ינג'ר פשוט לא נדבקתי. אז זהו, מה שאנחנו צריכים למעשה כדי להכין את הרצפט הזה, זה שלושה פריטים. ג'ינג'ר, לימון וראש של שום. עכשיו, מבחינת כמויות, הכמויות הן שונות. אם לקחתם חצי קילו ג'ינג'ר, חצי קילו לימון וחצי ראש של שום. את כל הדברים האלה, אנחנו לוקחים לתוך קערת מים, ממלאים קערה של מים, זורקים את הכל זורקים לתוך זה, לתוך הקערה של המים, כן? את הכל פשוט מאוד. כדי לחטות אותם, והחומר הכי מחטא שבעולם יש לנו זה אבקת סודה לשתייה. לוקחים טיפת אבקת סודה לשתייה, שופכים בפנים, כן? שופכים בפנים את זה, מערבבים, הכל פשוט מתנקה, מקבל צורה אחרת לגמרי. המון לכלוך יורד מפה, יש לנו עוד הרבה מאוד לכלוך. שופכים את המים המלוכלכים לתוך הקערה ושופכים מים נקיים לכל הדבר הזה. מכאן, מהקערה הזו, אנחנו יכולים לעשות כמה דברים. א', להשתמש במסחטה ידנית, אבל זה לוקח המון המון זמן, או לקחת את הדבר הזה, את הג'ינג'ר ואת הלימון, ולעשות אותם פלחים, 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 ולהרתיח בתוך הקובקוב או whatever, ואז להשאיר את זה לקירור. כשאתם מרתיחים את זה, תנו לזה 10 דקות רתיחה ועוד 10 דקות על אש קטנה, לאחר מכן לילה שלם, ואז בבוקר לשתות את זה. אבל אני, מהמחמירים, אני לוקח את כל הדברים האלה ובבלנדר של טוחן פירות קשים, אני טוחן את הכל ולאחר מכן שם את זה בתוך בקבוק. אז כמו שאני אמרתי לכם, שלושה מרכיבים, 1, 2, 3. עכשיו, מי שרוצה באמת, הוא יכול לקחת דבש, לשים את זה בסוף, כן, ולנער את זה. איך לוקחים את זה? חצי כוס בבוקר על כאבי הרקה, עוד חצי כוס בלילה, כן, לפני שינה על כאבי הרקה, מה זה יעשה לכם? בלילה אתם תתחילו להוריד קילוגרמים מהבטן, פשוט מאוד, בלי לעשות כלום. לא לעשות דיאטה, לא ספורט, הדבר הזה שורף קלוריות, הדבר הזה מחטא הרבה הרבה מחלות, הדבר הזה לגברים רבותיי נותן כוח גברה מאוד מאוד רציני. רבותיי, כל מה שאני בא ואומר לכם זה מניסיון, ניסיון שלי שנצבר באורך שנים. אני גם אומר את זה למטיילים שלי שנוסעים איתי לטיולים בחברת טיולים ואתגרים, אני גם אומר להם את זה ואני שומע פידבקים מאוד מאוד חיוביים. מאוד פשוט מאוד, כמו שאני אמרתי לכם, שלושה מוצרים בלבד. לאחר שסיימנו להעביר את הכל בבלנדר, יצא לנו המיץ התערובת הזו, הכל כך בריאה,
ובאמת לא צריך לשתות וודקה כדי להיות בריאים. תשתו את המשקה הזה, אני בא ואומר לכם עוד פעם. חצי כוס בבוקר, עקבה ריקה, ולאחר מכן חצי כוס לפני השינה. חבר'ה, תשכחו ממחלות, תשכחו מבתי חולים, מקופת חולים, תשכחו מכל הבלגנים שיש לכם. ומי שקצת התעייף בענייני סקס וכדומה, רבותיי, תנסו את זה מניסיון. נשמה.